יצא מזה גבר, כולה בחורה. אין, אין לי את זה, אף פעם לא הולך לי. תגידי, אז זאת הבוכה? זאתי? כן. למה מי בכלל? סתם, פרש, אתה אוכלת על ארוחת בוקר. מה אני מבינה מהחיים שלה זאתי? כלום, נעל, אין שם כלום בפנים. תאמין לי, במקה לא הייתי נוגע בה. שתלך, חפש מי נענה אותה, תשלם לי, לא הייתי הולך איתה. באמא שלי שולמה, נסתם, פלא עליך גבר. למה מי בכלל? סתם, פרש, אתה אוכלת על ארוחת בוקר. מה הבינה מהחיים שלה זאתי? כלום. נעל, אין שם כלום בפנים. כלום, נעל, בום, לחם. תאמין לי, במקה לא הייתי נוגע בה. שתלך, חפש מי נענה אותה זאתי, תשלם לי, לא הייתי הולך איתה. באמא שלי שולמה, נסתם. פרש, פלא עליך, אחי.